עם התפרקות ברית המועצות עלתה עקומת הפחד בעולם המערבי בכל הנוגע לאימה הגרעינית. הרגע הרגיש היה כאשר המזוודה הידועה והכפתורים להפעלת הנשק הגרעיני עברה מידי גורבצ'וב לידי ילצין. השאלה הממשיכה להדיג את הכל היא האם יצליח ילצין, האם תצליח ברית המועצות לשעבר, לקיים פיקוח נאות על הנשק הגרעיני שבגבולה ובגבול רפובליקות עצומות כמו אוקראינה וקזחסטן, עצמאיות כלומר, כמו אוקראינה וקזחסטן, ומקביל גוברת כמובן הדאגה מפני החדירה האפשרית של הנשק הגרעיני לאזורנו לידי מדינות המזרח התיכון. הערב במבט שני אנחנו מסיירים קודם כל בבסיס טילים של הצבא הסובייטי בסיביר המזרחית, ואנחנו מבקשים לשוחח עם שני מומחים בנושא, הדוקטור יאיר עברון מאוניברסיטת תל אביב והעיתונאי זאב שיף מהארץ. רבותיי, לפני שנצפה בכתבה אני הייתי רוצה בראשי פרקים בלבד. פרופסור יאיר עברון, אחרי פירוק ברית המועצות, כיצד אתה מעריך את הסכנה הגרעינית באזורנו? טוב, יש לעניין שתי פנים. מצד אחד, התפרקותה של ברית המועצות וסוף עידן המלחמה הקרה מאפשר לארצות הברית להפעיל השפעה ולחץ בצורה הרבה יותר נמרצת בכל העולם, כולל באזורנו. וארצות הברית העמידה בחודשים האחרונים את היעד של מניעת תפוצה גרעינית בראש דאגותיה. והיא תקבל לדעתי תמיכה נרחבת ממעצמות שונות בעולם, כולל רוסיה, שירשה את ברית המועצות. אם כן, זה לגבי החדשות הטובות. יש כמובן החדשות הרעות שאנחנו כל הזמן שומעים עליהן, וזו האפשרות של דליפה של נשק גרעיני טקטי, לאו דווקא אסטרטגי, לחלוטין לא אסטרטגי, מרפובליקות שונות שהופכות להיות עצמאיות במרכז אסיה, רפובליקות מוסלמיות, ודליפה, שוב, במחאות כפולות, אפשרית של מדעני גרעין למדינות שונות בעולם, כולל במזרח התיכון. לאזורנו. לאזורנו. כאן אנחנו נפתח את הנושא הזה. זאב שיף, באולפננו בתל אביב, באיזה מצב מוצאת את עצמה ישראל לעת הזאת? לישראל יש שלוש בעיות, הייתי אומר, בתקופה זו. ראשית, אנחנו רוצים לדעת האם עיראק באמת תנוקה מנשק גרעיני ונשק בלתי קונבנציונלי אחר. כלומר, עד איכן יישארו ועד איכן יעמיקו צוותי הפיקוח של האום. זאת בעיה עקרית. אם היא לא תנוקה, אין כל סיכוי להתקדם בעניין פיקוח הנשק, וברור שגם האחרים ייכנסו לפיתוח נשק גרעיני במזרח התיכון. ומכאן לשאלה השנייה, לנקודה השנייה, אנחנו עוקבים בעניין ובדאגה על הניסיון האיראני למשל לפתח לעצמם נשק גרעיני, על המאמצים שלהם להשיג את היכולת הזו, וצריך להביא בחשבון גם מדינות אחרות שיכולות להיכנס לכך, למשל אלג'יריה שהתחילה להקים כור בעזרת סין, אם כי הבטיחה לפקח על העניין הזה. ולבסוף, הנקודה השלישית שמעסיקה את ישראל כרגע, הסכנה שלא יבריחו רק נשק גרעיני טקטי מברית המועצות, אלא שתהיה זרימה של מדענים, של מומחים, של חומר בקיע, חומר גרעיני, למדינת המזרח התיכון. ברית המועצות לשעבר לא אפשרה למדענים האלה לצאת מסיבות ביטחוניות. אינני יודע מה תעשה רוסיה. אם היא תלך לדמוקרטיה, מי יודע האם היא תוכל למנוע את העניין הזה, ובתמורת כסף הם יכולים להגיע לכל מדינה ערבית, וייתכן שתהיה אינטנסיפיקציה של הפיתוח הגרעיני. תודה רבה לכם רבותיי, אנחנו נשוב אליכם אחרי הצפייה בכתבה. אנחנו ראינו בעבר בטלוויזיה קטעי כתבות שצולמו בבסיסי טילים במה שהייתה ברית המועצות, אבל צוות של רשת הטלוויזיה תמז היה הראשון שהכין כתבה דוקומנטרית מפורטת על מערך הטילים הסובייטי, והערב נראה את הכתבה ונאזין לרעיונות עם מפעילי הטילים ועם הגנרלים הממונים על העניין הזה. הכתב ג'וליאן מניון מסייר בשני אתרים, באזור הניסויים הגרעיניים בקזחסטן ובבסיס הטילים צ'יטה בסיביר המזרחית. הבסיס חבוי בתוך יערות ובין שדות מוקשים, הגישה אליו חסומה, בלתי אפשרית. במהלך הסיור אנחנו מבקרים גם בחדר הבקרה, שממנו בלחיצת כפתור ניתן לשלח טיל לכל מקום בעולם בעוצמת הרס הגדולה פי כמה מונים מהפצצה שהוטלה על הירושימה ונגסקי. הכתב מראיין את המפעילים, כולם קצינים וחיילים משכילים ברמה גבוהה, והוא משוחח עם המפקדים, החל ממפקד סוללה בבסיס הטילים, וכלה בגנרל יורי מקסימוב, מפקד כוח הטילים של הצבא הסובייטי. נעיר הערה אחת חשובה, הכתבה צולמה זמן קצר לפני נפילת גורבצ'וב, לפני פירוק האימפריה הסובייטית, לפני עליית ילצין. את הדבר הזה צריך לקחת בחשבון בעת הצפייה, אבל לפי כל ההשערות והערכות בבסיס הטילים לא חל שינוי מהותי מאז, ונראה לנו שיש עניין רב לצפות בדברים, למרות שחלק מהם כאילו עבר זמנם. אחרי הכתבה ברצוננו שוב לשוחח על הטיל, בעיקר על הנשק הגרעיני באזורנו במזרח התיכון.
הנה אם כן, ביקור בבסיס הכוח הגרעיני של צבא ברית המועצות או חבר העמים, כתבתו של ג'וליאן מניון מרשת תמז. Old bus provided by the Soviet army. We entered a forbidden zone. For 38 years this land has been closed to all but a few Soviet nuclear scientists and soldiers. Escorting us, General Fyodor Safonov, a Soviet army nuclear expert. We were the first Western television crew permitted to film what was a closely guarded Cold War secret. This is the nuclear testing ground in Kazakhstan, a republic in the southeast of what was once the Soviet Union. The concrete stumps in this vast plain are the debris of one massive explosion which took place on the 12th of August, 1953. This was the Soviet Union's first hydrogen bomb, the moment that the world began to live with the fear of all-out nuclear war. With General Safonov, I walked past the remains of concrete structures that were built to test the strength of the explosion, structures that in a second became just blasted wreckage. The H-bomb had a power of 460 kilotons, almost 300 times Hiroshima. The point where the device was detonated is called the epicenter. Here there is still significant background radiation, almost four decades after the Soviet test. The device was detonated at a height of 30 meters on a tower, which is why the crater is not very large. It would have been much bigger if it had been exploded on the ground. Of course, the development of thermonuclear test devices and then thermonuclear bombs came to dominate the defense thinking of the Soviet Union. The test was ordered by Stalin, who died before it took place. The bomb was designed by Andrei Sakharov, who later became Russia's most famous dissident. The fireball melted the concrete bunkers closest to the blast. Hundreds of animals penned nearby were vaporized or killed by heat and shock. What Stalin and Sakharov achieved here was full superpower status for the Soviet Union. The age of mutually assured destruction had begun, an age that may just have ended with the sudden collapse of communism. The test site where the first Soviet H-bomb was detonated covers some 2,000 square miles of Kazakhstan. Since then, the Soviet Union has based much of its nuclear firepower in a network of intercontinental missile bases stretching right across its vast land mass. This week is the first Western TV team ever permitted to visit one of these bases. Our destination, Chitar, in the far east of Siberia. Hidden in the splendor of a Siberian valley, some of the most destructive weapons known to man. Surrounded by minefields, this is the silo of a long-range ballistic missile, part of the doomsday machine which has threatened the West for some three decades, and which the tottering Soviet government of President Gorbachev still controls. The missile beneath this cover is armed with three separate warheads, each of about 350 kilotons. The total explosive power is around 50 times the Hiroshima bomb. The warheads are designed to fall on targets on the other side of the world, perhaps in the United States, perhaps even in Britain. Today, nuclear tension is as low as it has ever been, but the Soviet Union, like the United States, still possesses this vast and deadly nuclear arsenal. And the question is what will now become of it. The missiles are controlled from the headquarters of the Strategic Rocket Forces near Moscow. Here, Lenin still stands, but the speeches of Bush and Gorbachev on arms control make more impact. General Yuri Maximov is commander of the rocket forces. His badge of office, a special red telephone in a plastic case. The general remains deeply cautious about arms reductions. Одинаково опасно.
Just as it's dangerous to be involved in a rapid arms build-up, so it's just as dangerous to make sharp cuts in the nuclear arsenal that now exists, particularly if it's done on a unilateral basis. Could I put it this way? It is just as dangerous to try and get down from a steep mountain as it was to climb it in the first place. Because if you make a mistake, the end result will be the same. In our opinion, reductions need to be made on the basis of equal steps by both sides. The Cheetah missile base consists of different sections dispersed throughout a vast forest. Hidden among the trees, the headquarters of one missile regiment. These soldiers have the job of guarding and manning the command point, which would actually fire the nuclear missiles from their nearby silos. Under the Soviet system, the men include both experienced professional officers and, in more junior positions, selected conscripts from all over the Union. All the nations and nationalities in our country do military service. Our lads, as you can see, are all young. They are well educated. We choose the sturdiest, the strongest, the best educated. 11 a.m. and a new team sets out to take over duty at the command point. To get there, they must enter one of the most secure areas in the base. Leading the team is Major Vladimir Klimiato, a 10-year veteran of the Strategic Rocket Forces. The gateway is flanked by minefields and hidden machine guns. We now have an unparalleled opportunity to change the nuclear posture of both the United States and the Soviet Union. I propose that the U.S. and the Soviet Union seek early agreement to eliminate from their inventories all ICBMs with multiple warheads. Майор Климята, товарищ майор, расчет для смены прибыл. While the politicians talk about arms control, Major Klimiato is heading for another spell in the command bunker, waiting for an order to fire that so far has never come. Once inside, the Major will enter a world where reaction time is measured in split seconds.